היום זה יום מיוחד, יום ההילולה של הרבי מהרש, רבי שמואל. הרבי מהרש טבע את הפתגם וגם את היסוד החשוב של לכתחילה הריבל. פירוש, לכתחילה מלמעלה. הרבי מהרש אמר שהעולם אומר שרק כשאין ברירה ואי אפשר להצליח ללכת מלמטה, אז צריך לנסות ללכת מלמעלה. אבל אני אומר לכתחילה הריבל, כלומר לכתחילה מלמעלה. מה זאת אומרת? בכל דבר שאליו אנחנו ניגשים ואותו אנחנו רוצים לעשות, אז לפעמים אנחנו מרגישים שאנחנו נמצאים מאוד מאוד למטה ביחס למקום שלשם אנחנו רוצים להגיע, ביחס לתוצאה, למטרה שאליה אנחנו שואפים. אז אפשר לנסות לאט לאט לטפס מהמקום הנמוך ששם אנחנו עומדים, אבל יש אפשרות לכתחילה לדלג ולקשור את עצמנו למעלה במקום המרומם, בכוח מה? בכוח זה שיש בתוכנו, גם כשאנחנו נמצאים במצב של שפלות. אבל תמיד יש בתוכנו ניצוץ אלוקי שהוא קשור עם האינסוף של הבורא, שהוא כל יכול, ובכוח זה לכתחילה אפשר להתחיל מלמעלה ומשם לפעול את כל העניין.